אדרי דתא, דורשת הגמרא. רבי אליעזר קשתיאל explains the true reason for war and why waging war supersedes even the holy Sabbath. Rabbi Kashtiel is the head of the High Yeshiva of Army Veterans in the settlement of Elit. His voice is by no means marginal. Besides being a religious authority, Rabbi Kashtiel belongs to the religious Zionist movement, a major power in Israel and especially in the military and political arena. כשאנחנו דנים על מלחמה בישראל, בארץ ישראל, אנחנו צריכים לשים לב שיש שני צדדים לסוגיה. יש צד אחד של פיקוח נפש, הצלת נפשות, אבל יש צד אחר לגמרי, שהוא לא קשור לפיקוח נפש בכלל. אנחנו לא בסכנה, ידינו תקיפה. חובת כיבוש עלינו. מצוות עשה מפורשת אם כן ברמב״ם, לא צריך להתפלפל, רמב״ן, רמב״ם, לא, מפורש ברמב״ם, מצוות עשה, לכבוש את ארץ ישראל. חובה לכבוש. וכיוון שחובה לכבוש, זה דוחה שבת. גם אם לא היו יורים עלינו כדור אחד. גם אם תושבי חבל עזה, שאינם בני ישראל, היו כל הזמן רק מגישים לנו פרחים, עם מכתבי אהבה, עם ציורים של לבבות. היינו מחויבים בשבת לפתוח במלחמה, כדי לכבוש את ארץ ישראל. אם הם מוכנים לתת לנו את ארץ ישראל בחזרה, בבקשה. אם לא, צריך לכבוש. זאת ארצנו, ארצנו הקדושה. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את הארץ הזאת, וציווה עלינו לרשת אותה, וירשתם אותה, וישבתם בה. בהקמת המדינה התחילו כיבושים. מלחמת השחרור התאפיינה במלחמה דו-משמעית. מצד אחד היה בה אלמנט של הגנה. היו מקומות בארץ שהיו מותקפים. כן, היה היישוב היהודי בצפת, הותקף, והיו עוד שיירות וכל מיני מקומות שהותקפו. היו יישובים שמותקפים והיה צריך להגן עליהם. זה היה פן אחד של מלחמת השחרור. אבל היה פן אחר. מלחמת השחרור, מלחמת העצמאות, היו מבצעים גדולים מאוד שלמטרתם לא הייתה הגנה בכלל. מטרתם הייתה חד וחלק כיבוש. כיבוש של שטחים שהאומות המאוחדות לא נתנו לנו. כיבוש של שטחים שלא היו בהסכם החלוקה. כל הנגב, היה כיבוש ענק, כל הנגב, אף אחד לא התקיף אותנו מהנגב. כי הוא עד אילת. מישהו ירה עלינו מאילת, מישהו ים עלינו, אולי אף נפש חיה של יהודי לא הייתה שם. כיבוש. חבל עזה הוא ודאי ודאי ארץ ישראל, לכל הדעות. גם לפי הדעות המצמצמות את הגבול הדרומי של ארץ ישראל, רבנו סעדיה הגאון, רבנו סעדיה הגאון אמר שהגבול הדרומי של ארץ ישראל מגיע עד נחל אל-עריש. נחל אל-עריש זה הרבה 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 קילומטרים אחרי חבל עזה. זה המצמצמים. רש"י, הגאון מווילנה, הכוזרי, סוברים שזה עד נחל מצרים, הכוונה עד הדלטה של הנינוס, שזה, יש עוד הרבה, יש לנו עוד הרבה מה לעשות. כל צפון סיני הוא שלנו. אבל גם אם נלך לפי הדעות המצמצמות, דעת רבנו סעדיה הגאון, בוודאי שחבל עזה, מה שמכונה בתנ״ך ארץ פלישתים, הוא חלק מארץ ישראל. פרשת תולדות, שקראנו שבוע שעבר, שבת שעברה, נאמר ליצחק, גור בארץ הזאת. גור בארץ הזאת, באיזה ארץ? אומר הרמב״ן, בארץ פלישתים. כך מדייק גם האור החיים הקדוש על הפרשה. אתה צריך לגור פה. זאת ארץ ישראל. תקנה אדמות, תשתלט על שטחים. ויזרע יצחק בארץ ההיא, דווקא בארץ ההיא, בגרר, במקום שהפלישתים נמצאים. ארץ פלישתים זה חבל עזה, אפילו קצת יותר. לעולם צריך לזכור שבראש ובראשונה אנחנו לא רק עסוקים בפיקוח נפש ולא בהגנה עצמית.
בראש ובראשונה באנו לכאן כי זאת ארצנו. בשביל להגן על העם היהודי מפני התקפות לא חייבים להיות דווקא פה. נקודת המוצא היא לא בגלל שהאויבים רשעים ולא בגלל שהם מאיימים עלינו, לכן אין לנו ברירה. לא. גם אם הייתה לנו ברירה ולא מאיימים עלינו בכלל, מצוות עשה. חובה גמורה לכבוש את ארצנו. אם לא בשלום, בדרכי מלחמה. יהושע בן נון, שכמו שאומר הרמב״ם כאן, פתח במלחמה על יריחו, לא הותקף. אף אחד לא ירח חיצים על יהושע בן נון. אף אחד לא התקיף אותו. עם ישראל ישבו בעבר הירדן, ואף אחד לא איים עליהם. יריחו סוגרת ומסוגרת, אין יוצא ואין בא. מישהו ירה על חרב, איים על בני ישראל שהיו במדבר, בעבר הירדן, לא איימו עלינו. אנחנו כבשנו, מיוזמתנו באנו, וכבשנו את יריחו בשבת, כי זה ארצנו. ואת כל הארץ כבשנו, לא כי היינו מאוימים. דוד הרחיב את גבולות הארץ וכבש, לא כי הוא היה מאוים. הוא מזמן לא היה מאוים, הוא כבש. למה הוא כבש? כי יש מצווה לכבוש את הארץ. אדרבה. זה שהקדוש ברוך הוא מגלגל שיש פה אויבים שלא מניחים לנו, זה כדי לרמוז לנו שאנחנו צריכים לכבוש. הקדוש ברוך הוא לא יניח ולא יניח ולא ישקוט עד שאנחנו לא נכבוש את כל ארצנו הקדושה. אז הוא יביא לנו אויבים מפה ואויבים משם שמתנהגים בצורה לא הגיונית בכלל. אנחנו צריכים להבין מה הנושא. כל זה שיש אויבים מסביב זה בשביל לרמז לנו, יש פה שטח שעוד לא כבשתם. וכל מקום שאנחנו צריכים להגיע לשם, יש שם האויב. שיראה עלינו כדי להזמין אותנו לשם. כדי לקרוא לנו בו. בו, זאת ארץ שלך, בוא תיקח. אתה לא מבין לבד, אז הקדוש ברוך הוא ישלח לך אויבים שיציקו. למה? המלחמה היא לא כדי להשקיט את האויב. לא בשביל להשקיט את האויב. זה גם חשוב להשקיט אותו. אבל מטרת העל היא לכבוש את ארץ ישראל. גם אם היום לא יראו עלינו אף טיל מאזור הצפון, אנחנו מן הדין, מצד התורה, חייבים לכבוש לפחות עד בירות. מינימום הדעות הכי מצמצמות של הגבול הצפוני של ארץ ישראל מדברות על אזור בירות. יש שם הר גבוה, יש אומרים שזה אור ההר. יש כאלה אומרים יותר צפון. הרבה ראשונים אומרים, זה בגמרא בגיטין, פרק ראשון. הרבה אומרים שזה עד טורוס אמונוס, טורי אמנון, זה עוד יותר צפונה. זה כבר גבול טורקיה סורה שם בצפון. הטורקים מעצבנים אותנו. למה הם מעצבנים אותנו? למה הם נגדנו? הקדוש ברוך הוא מרמז לנו, אתם צריכים להגיע לשם. החיזבאללה יירה עלינו לא סתם. כי יש שם נחלת אשר מחכה לנו שם. שבט אשר, נחלתו שם, וירקתו עד צידון, ככה נאמר על אשר. יש שם השטח שלנו, צריכים להגיע לשם.